לכאן חבר'ה שזה נכי צה"ל, ארגון נכי צה"ל בית הלוחם תל אביב, ויש גם ביניהם ירושלמים, תכף נכיר אותם, והריקוד הראשון, שמעון חתם, נכי צה"ל, רק שתדעו, מקום רביעי בגרמניה הפתוחה בפריסטייל ובריקודים סלונים מלטיניים. והוא ירקוד יחד עם אלנה, שראיתם אותה. בבית והחוץ זו תמונה מטושטשת. חלמתי שאני בורחת מכלוב של ציפורים, פורשת כל הלילה, חיפשתי אותך. בבוקר קיבלתי אימייל קצר ונחמד, כתבת היי איפה את, ולא אמרת כלום כמעט, וידעתי שאתה שם לבד, וידעתי שאף אחד לא תפסה את המקום שלי בלב שלך, שלי בלב שלך, ואף אחד לא תפסה את המקום שלי בלב שלך. שמעון ואלנה.